סף, קצת לספר לכם על ההיסטוריה. מתי הכל התחיל ואיך הכל התחיל. אז אני התגייסתי ב-71, והיה מעט מאוד, הרעלה היה בשלהי השירות שלו, וילן גראור עליו השלום, הרזיקו את התחום, ולא ידענו כלום, בעצם. וכן הבאנו ארצה את פרופסור דייר, שהיה מה-MIT, מהפקולטה לגיאוגרפיה, והוא לימד אותנו בשבוע ימים את כל היסודות. היה לנו את יוריק, והיה לנו את דייר, ומזה נהיינו אקוסטיקאים, לא ידענו כלום. ניסינו לצייר מהלך גלי הקול במעמקים, אבל העומק הוא במטרים, הטווח הוא בקילומטרים, היינו צריכים לפרוס חוט בתור רדיוס במסדרונות של מצד, והפכנו את כל המסדרון למעבדת שרטוט כדי לצייר את מהלך גלי הקול. הבנו את הבעיה, ואמר לנו דייר, אתם צריכים כדי לגלות בים התיכון, אתם צריכים ללכת נמוך וללכת עמוק. Deep and low. ואז הבנו שאנחנו די בצרות עם האלג. והתחילה פה הסיפור שלנו, ואז עשינו את הניסוי עם בנדיקס, ניסינו לעבוד עם סונר טובל. אוקיי, אז אחרי שהבנו שאנחנו צריכים ללכת נמוך בתדר ועמוק במים, התחלנו לחפש דרכים אלטרנטיביות. הניסיון עם סונר טובל היה הניסיון הראשון. אגב, הניסיון התחיל עוד בזמנו, יוחאי בינון קנה שלושה סונרים טובלים כאלה, והם שכבו בבצת יחסן אז, לא יצא מהם כלום. כשאני התגייסתי, מצאתי את הג'אנק הזה, ואז בנדיקס הופיעו עוד פעם, היה להם סוכן מדהים, פוק העיר, שהיה סיפור, הוא התלבש עלינו, והם הציעו לעשות ניסוי עם סונר טובל, ואכן התארגנו לעשות את זה, רק שכשהם באו לעשות את הניסוי, לא בדיוק היו צוללות, אז גייסנו שמוליק שלף, אז התגייס בעבודת קיץ מהטכניון, וביחד שנינו בנינו קורנר רפלקטור, בנינו מחזיר מתעד סונר, שהוא היה גדול ויפה על הגוררת של פרנקו עליו השלום, ויצאנו אותו לים עם הסונר הטובל הזה, וגילינו בדיוק שלושה פינגים, והסוולים הזיזו את הגוררת, והיהלום הזה ניתק ממנה, הוא היה כמו עוגן ים, אבל הצלחנו ללמוד הרבה דברים, הצלחנו ללמוד שהטרנזיסטור מטלטל, ואנחנו חייבים לגרור אותו בתנועה, וכך נולד בעצם הצורך בבגדי המלך, רק שזה עלה 2.1 מיליון דולר הם הציעו על בנדיקס, ומי בכלל היה איפה אנחנו היינו, כל העלתה אמרה לי כבר השתחרר, אילן עליו השלום כבר השתחרר, אני הייתי כל העניין, אני מול צמח, 2.1 מיליון דולר, על מה אתה מדבר? קיצור, לא היה כלום, עד שבאה מלחמה, ב-73 פרצה המלחמה, החיל היה מתה הצלחה גדולה במלחמה, ואחרי המלחמה סלו אביר, שכבר היה רמח אלקטרוניקה ורמצד, הבין את הפוטנציאל, הבין את גודל הבעיה בלי פתרונות רציניים, וגייס לנו כסף והתחיל הפרויקט. ואז כתבנו אפיון. שוב הרעלה ואילן התגייסו, והיינו יחד למעשה שנה, כתבנו אפיון, כתבנו מפרט, תחרנו את החברות. קיצור, הגענו למצב שהיה לנו באמת מפרט מסודר ומאורגן מול עידו. בדרך זללנו בכל המסעדות והיינו בכל המקומות, באמת גם סיירנו בארצות הברית בתעשייה, אבל האמת היא זה היה פרויקט למופת, כלומר גם אפיינו אותו כמו שצריך ויצאנו לדרך וכיווינו לטוב, כיווינו כי הבסיס היה סונר אמריקאי שהיה למשחטות, אז החוצפה לשים אותו על סטילים היה שיגעון שרק אנחנו יכולנו להמציא, וגם אמרנו שהוא איזה אינג'ינירינג, קצת שדרוג של המערכת הקיים, איזה אינג'ינירינג ואיזה סדרוג, זה היה סונר חדש לגמרי, ממוחשב, לא היו סונרים כאלה, אז הוא לא מבוקר תוכנה, בקיצור פריצת דרך, ובאמת זה לקח יותר זמן ממה שחשבנו, יותר כסף ממה שחשבנו, אבל החברה ספגה יפה, ואגב היה פה באמת חיבור מאוד מעניין, שבפרספקטיבה של הזמן אתה רואה את חברה מניו יורק, שהיו בה הרבה יהודים, וגם אצלנו כמובן היה, אנחנו מדברים על שנות ה-70 הראשונות, אנחנו 25 שנה אחרי מלחמת העולם, והיהודים האלה מהחברה, ג'רי אלברט עליו השלום, ואיירה קפלן, נשיא החברה, עם סלו אביר, הם הבינו את הדינמיקה, והם הבינו פה שיוצרים יכולת משמעותית לישראל, והם התגייסו לזה, הם התגייסו לזה באמת מעל ומעבר למה שהיה כתוב בחוזה, והאמת שגם אנחנו התנהגנו בהתאם, אנחנו לקחנו את זה מאוד ברצינות, והיינו מאוד ענייניים, התפשרנו שצריך היה להתפשר, עזרנו להם משמעותית, בעיקר בתוכנה, בפיתוח, שימור היה מאוד משמעותי. עבדנו כצוות בעצם יחד איתם,
וכתוצאה מזה באמת יצא סונאר מוצלח, ולימים באמת הוא עודכן ושרת, הוא נועד לשרת 10 שנים, בדרך הייתה לנו מהמורה גדולה, הוא תוכנן לסער 4 בעצם, והיה צריך להיות בעצם מותקן בחדר ההגה, כשמערכת ההרמה היא על הירכתיים, ובשלב מסוים, בגלל שינוי מבצעים, זה עבר לסער 2, ופלגה 34 הייתה בתכנון, והיה צריך להפוך את הסונה. וכל הביטן והסונה, כפי שאנחנו מכירים אותו בעבר, ושאנחנו רואים אותו היום עם צעד מעמקים, זה הכל וריאציה או אילתור, כי צריך היה להוציא אותו מחדר ההגה, כי חדר ההגה בסער 2 לא אפשר. כמו חדר ההגה בסער 4. אז זה הסיפור של בגדי המלך שהוביא אותנו עמוק. הוא עדיין השאיר אותנו גבוה בתדר, אבל לפחות הביא אותנו עמוק. ואחריו, או במקביל בעצם, בשלבים הקודמים, למעשה פותח הסונר של הגל. והסונר של הגל גם היה חוויה, כי זה הייתה סונר שאולץ במסגרת העסקה של הקמת הגל, או הרכישה של הגל. אז האטלס זה היה סונר שהוא הוכתב לנו, אבל האמת הם לא כך ידעו מה הם עושים אותו, זה היה תחילת הדרך, סונר דיגיטלי ראשון, ואני בתור חלק מהצוות שהלך לבדוק את כל מה שקורה למערכות הלחימה בגל, מצאנו פתאום שזה סונר דיגיטלי, וכשאני חזרתי הביתה וסיפרתי שזה סונר קורלציה דיגיטלי, סל האוביר פשוט זרק אותי מהחדר. זה סיפור אמיתי, הוא פשוט זרק אותי מהחדר, הוא אמר, תוציאו את הסגן הזה מפה שאני מדבר שטויות, אין דבר כזה קורלציה דיגיטלית, אנחנו היינו ב-72, אבל הסונר הגיע, ובוא נגיד, רובו הצליח, כלומר, ה-CHA, האינטרספט לא עבד, הסונר האקטיבי, הצוללנים לא רצו לשמוע ממנו, הוא גם לא כך עבד, אז הוצאנו אותו, עשינו מקום לשתף עם 13, ובקיצור, אבל העיקר שה-CHA, באמת הסונר הפסיבי, שבאמת היה דיגיטלי, הצליח ועבד יפה, עד לשדרוג באמצע החיים, שהוא נבע מהרצון לרדת בתדר. פה הייתה הזדמנות שלנו לרדת בתדר. לרדת בתדר רצינו כל השנים, אבל האמריקאים לא הרשו, זה היה יתרון האסטרטגי, וזיהוי וחתימות. אגב, עוד יהודי יקר שהגיע ארצה, בשנים האלה שהבנו שצריך לרדת בתדר, רזניק, אריה רזניק, דווקא עסק בעותק במטווחים הגדולים האמריקאים, והבאנו מישהו ממש מהצ'ופצ'יק. והתכוונו לעשות זיוך חתימות וגילוי בתדר נמוך, לאורך החופים, קראנו לזה ארסת. והסיפור הוא מטורף לגמרי. זה התקדם, זה היה יפה, היו לנו כבר תוצאות, אבל אז באו חברה אמריקאית ענקית, לימים נהייתה רוקוול, אוטונקטיקס קראו להם. מי שהביא אותם היה צ'יץ', שאחר כך לימים היה ראש עיריית תל אביב. הוא היה אלוף מהמלחמה, מששת הימים, הביא אותם. הם אמרו שהם יבנו לנו מערכות וכו', והציגו את זה לסגן מפקד החיל, הרשל בזמנו צבי תירוש. והם גם הציגו שהם יסו ומחקרים, והם יכולים לקבל רישיונות ועניינים, וזה והוא שאל אותם כמה זה יעלה, והם דיברו על כמה עשרות מיליונים טובים. אז הוא אמר, הבנתי אתכם, עצר את זה, ואחר כך הוא אמר, קרה בשקט הזה, תגידו, זה הדבר שהסגם שפי הזה עובד על העניין הזה, מזה יצמח המיליונים האלה שהם מדברים? אז אמרו לו, כן. אז הוא אמר, תרגו את זה כאן ועכשיו. אני שמעתי את זה, קפצתי על השולחן, עשיתי בלגן, אבל הייתי סגן, או סגם, וגרשו אותי לכל הרוחות, ועצרו את הפרויקט. אנחנו היינו יכולים להגיע בשנות ה-70, מוקדם בשנות ה-70 לגילוי בתדר נמוך באופן עצמאי, אבל זה מים מתחת לנהר. חזרנו לעניין הזה עוד פעם בשנות ה-80, אחרי שהגל כבר הפליג, ולקראת שדרוג חצי חיים, אז אנשי הטיוס היו מאוכזבים ורצו מערכת נשק חדשה, ואנשי הפריסקופים רצו פליר, ואנחנו רצינו סונר בתדר נמוך, גם הסונר בתדר נמוך, השייטת פחות רצתה להרוג אותי, אמרה, אתה תטביע עם המערכים האלה את הצוללת, אז עשינו תרגיל, פשוט בנינו עם רפאל, בנינו מערך שהתקנו אותו במקום הוונטה, שיש לי את זה עד היום, בתמונה שאני שומר, שאתם רואים פה בתמונה את המערך לאורך הצוללת, פשוט במקום הריילינג, התקנו הוונטה, והפרויקט הזה הוכיח, אמנם בתנאים זהירים, כלומר, הצוללת הייתה צריכה להיות על הקרקעית ולא לזוז, אבל הגילוי היה, וזה נתן לנו דחיפה יחד עם שאול חורב ושלושת המפקדי הצוללות אז, רוטנברג וגיאור אסר וחיים קופרט, הייתה באמת שלישייה אמיצה עם ניר מאור בהמשך, ויחד שאול הצליח להעביר את העניין הזה שכן נעשה משהו בתחום התדר הנמוך, היו רבים בשייטת שלא רצו לשמוע מזה.
ובסופו של דבר יצאנו לדרך, ובאמת אורגן, הפרויקט אורגן יפה, וקיבלנו את הסונות אלו נמוך, וכמובן אורך החיים של הגל כבר אחרי זה לא היה גדול, ומבצעית זה כבר היה גבולי, אבל זה נתן לנו נגיעה פעם ראשונה בתחום, ומפה למערכים ולסעד מעמקים, עוד ארוכה הדרך, אבל בסופו של דבר הגענו. וכמובן זה נתן לנו מנוף מצוין לאפיונים של הדולפין. אז בסופו של דבר הגענו גם עמוק וגם בתדר נמוך, ואנחנו יודעים היום לגלות. ואת הסיפורים האחרים אתם מספרים בהמשך הדרך, וזה תענוג לראות את זה ומשיך להתפתח. סיפור מרתק נוסף, יש לנו עם הטורפדו. אני בתור ילד גדלתי עם הטורפדו, כי אתם יודעים שאבא שלי היה רמצד, ואני גדלתי בתוך במצפנה, ואתם רואים הדגם הזה של הטורפדו, זה דגם של טורפדו שאבא שלי קיבל כשהוא עזב את המצפנה. הוא מתפרק ויש לו מנוע, וזה ככה גדלתי. אז כשהתגייסתי, כמובן באופן טבעי, נמשכתי לתחום, ובדיוק היה אז טורפדו דגם 20. טורפדו דגם 20 זה היה טורפדו, שוב, הדברים נסגרים. זה היה טורפדו ש20 יחידות ממנו נקנו בניו זילנד בעצם, על ידי רמצד בזמנו, בסיור שהוא עשה שם, אבא שלי, והוא קנה אותו על פתק שכתבו על גב של, של מפית, אמיתית, ויש לי את המפית הזאת, ועל המפית הזאת סיכמו את הכמות הטורפדו, והספרות, וההצטיידות, והמחיר, ואיך ישלחו וכו', ואכן הטורפדות הגיעו, והתחילו לשרת, אבל הם היו שפופרתיים, והייתה איתם בעיה, ואז ארלי היה בשירות, זה היה לפני שהתגייסתי עוד, ויום אחד הוא פוגש בשער, בבעד, את פרופסור קידרון, שכולנו למדנו אצלו, היה הוביל לתחום האלקטרוניקה, סוליד סטייטס, מצב מוצק וטרנזיסטורים וכו'. פשוט אומר, מה אתה עושה פה? אני עושה מילואים. אמרתי, עשיתי השתלמות בארצות הברית, חזרתי, עכשיו אני עושה מילואים בשער. אז הוא אמר לו, נגמרו המילואים שלך בשער, שלח אותו לטכניון, נתן לו את הסרטוטים של הטורפדו, הדגם 20 עם הראש השפופרתי, ואמר, יאללה, בסוף המילואים תביא אותו טרנזיסטורי. וזה מה שהיה, הוא הלך למילואים לחודש, והביא תכנון טרנזיסטורי, שאחר כך בנינו, ואני כשהתגייסתי, השלמתי את הבנייה הזאת, את הניסויים, עשינו ניסויים בשערם, כי המים היו צלולים. בקיצור, היה פרויקט נהדר, פיתחנו אותו, היה לו אפילו יסודות ראשונים של מרעום קרבה, הכל היה נהדר, ביצענו ניסויים, הכל היה נהדר. פעם ראשונה שהשייטת ירתה אותו בתור תרגולת, כאימון מבצעי, אבל בלעדינו, באופן עצמאי, הטורפדו עבד. עבד, קורה, ממשיכים הלאה. אבל לימים בשלג מצאנו שהטורפדו הזה שעבד, גמר ישר בביירות, ומצאו אותו והוא גמר במוסקבה. הטורפדו הראשון שעשינו, זאת אומרת, לדעתי הייתה פה איזו קפיצת מדרגה ביכולת של הרוסים בעקבות הפרויקט שלנו. ואחרי זה היה 44, עם כל הייחוד של שיתוף פעולה מהאמריקאים, ולימוד מסודר, והלוגיסטיקה, עם יעקב נחמני עליו השלום, שבאמת היה אשף בתחום הלוגיסטיקה, ולמדנו לעשות דברים מסודרים, שאחר כך מאוד השפיעו גם על בגדי המלך, על חשיבה מסודרת, חלקי חילוף, הערכות, ספרות, הכשרת מדריכים וכו'. אחר כך הכנו קדר נהדר לבגדי המלך, עם חמישה הנדסאים נהדרים, שבאמת למדו, והכנו אותם מרחוק, מיכאל לב עזר להדריך אותם, אני ברימוד כתבתי להם קורסים, הכל על בסיס באמת מה שלמדנו מאמריקאים. אז זה היה התנסות מאוד מעניינת עם הטורפדו, והיא מובילה אותנו באמת אל מקום מאוד משמעותי בעניין של הגודל של הענף, כי הטורפדו היה במדור, אני הייתי לבד, ואני טיפלתי גם בטורפדו, גם בסונארים, גם בג'לזת לא 16, גם בצוללות, זה היה בלתי אפשרי. ומי שעזר לי בעניין הזה משמעותית היה קצין מצוין, מהנדס מכונות, אבל אלקטרונאי בעצם בנשמה מבמתם, יוסי לוי. ואנחנו שנינו היינו בעצם, שיחקנו את המשחק, אנחנו היינו הכוח. אז אנחנו עשינו מזימה, החלטנו שאנחנו נפצל את נושא הטורפדו ונוציא אותו מהמדור, ונפתח מדור בענף מענש, ואז יוסי ינהל את המדור הזה, ויהיה לנו כבר שני מדורים. הם אמנם יהיו בענפים נפרדים, אבל קודם כל יהיו שני מדורים. ואחר כך בעתיד נחבר אותם כבר. היה לנו חזון כזה, רב שנתי. וזה אכן מה שעשינו. אז פוצל באמת הנושא. הקמנו את המקצוע, 1603, המקצוע אז נולד, ופיצלנו את התחום, ולהרבה שנים, כל נושא המערכת הנשק והטורפדו התנהל בענף ציוד 8, בענף מערכות נשק. ואחר כך לימים, אתם כבר חיברתם, וזה נהיה הענף כפי שהוא היום, והיסודות נבנו אז דווקא בפיצול על מנת ליצור הגדלה. ואחר כך באמת פיצלנו את הענף ב-82, ב-85, כי אני, אחרי שאני ניהלתי את הענף, שהיה ענף גילוי,
פיצלנו אותו מהמקם, שהוא כלל אז, גם מקם וגם שוב. פיצלנו את המקם ואת השוב, נולד ענף גלה, השוב עבר לממחי, ונולד ענף התתמימי, ענף אלתן. והשאר זה היסטוריה, השאר אתם מספרים.